קמי, תודה רבה לך. צבעוני. שוב שלום למאיר רונן, מרצה בחוג ללימודי שימור במכללה האקדמית גליל מערבי. בוקר טוב. בוקר. בואו נדבר קצת על הסכנות והאסונות ככה באזור של המבנים לשימור. כן, אז בעיקרון הרבה מבנים לשימור שקמים בארץ היום עוברים תהליך שיקום. מבחינת מבנה לשימור יש חשיבות מאוד גדולה ללמוד את המבנה לעומק, לפני תחילת התערבות. כי בשונה ממבנה מודרני שיש לנו דף חלק ואנחנו יכולים מאפס להרים כל דבר שאנחנו רוצים, מבנה לשימור יש לנו איזה תנאים סביבתיים, יש לנו תנאים של מבנה, תנאים של חומר, תנאים של חומר, תנאים של טכנולוגיית בנייה כבר קיימת, וכמובן יש הרבה השפעות גם של אקלים, גם של זיהום אוויר. אנחנו חייבים לשחזר את טכנולוגיות הבנייה של פעם, כשהבניין נבנה? אז זהו, זה כבר פילוסופיית השימור. שאנחנו יכולים לקחת טכנולוגיות מתקדמות שהן נהדרות היום. הן לא תמיד מתאימות למבנים. אבל בואו נתמקד בנושא האסונות, לא ניכנס. בדיוק, אז בואו ניכנס לנושא האסונות, אני רוצה לספר לכם, גם אני וגם שותפי עוד קודם לכן, התערבנו גם לאחר רעידות אדמה באיטליה. הגענו לשם גם ב-96 הייתה רעידה מאוד חזקה באומבריה, באיטליה, שחשבו אחרי רעידת האדמה הזאת שהתחילו לחזק מבנים בטכנולוגיות מודרניות, כמו תקרות בטון, לקשור קירות, אלה באמצעים שהיום אנחנו כבר זנחנו אותם, אבל התברר לאחר מכן רק בשנת 2006, ברעידת אדמה מאוחר יותר, שבעצם כל החיזוקים האלה היו הרסניים. כי בעצם במקום לתת למבנה ההיסטורי את הגמישות שהוא צריך, פשוט הקשיחו אותו מעבר למה שצריך. ולכן הם גם למדו ברעידת אדמה באקווילה שהתוצאות האלה היו... אז איך באמת מונעים את זה? בדיוק. טוב, היום אנחנו מודעים לרעידות אדמה ועל הצורך לבניינים להיות גמישים. בדיוק. אז היום אנחנו יכולים למנוע את זה בעצם. היתרון הגדול הוא שאנחנו בעצם יכולים אחרי לימוד, כמובן, ביצוע תיק תיעוד וסקר הנדסי שחוקר גם את ההיסטוריה, את השימוש במבנה, ממה מבנה נוצר, איזה טכנולוגיה, מאיזה סוגי חומרים. רק אחר כך אנחנו יכולים להתערב. אם אנחנו נצליח לא להחזיר את המצב לקדמותו, כלומר לחזק אותו בצורה כזאת שאנחנו נחליף אבנים פגומות, נטפל בסדקים, נחזק את התקרות הקיימות, אנחנו נוכל, באותה טכנולוגיה, אנחנו נוכל לייצב את המבנה בצורה די טובה. מה עם מגדל פיזה למשל? יש שם איזושהי סכנה שיום אחד כל הדבר הזה יקרוס? מגדל פיזה זה... כן, זה תמיד מסתכל. את אומרת לעצמך, לא לעמוד בצד הזה. מגדל פיזה זה דוגמה מאוד טובה, שקונסטרוקטור איטלקי, שאחרי הרבה אחרים שניסו להשפיע על המבנה עצמו בשביל לעצור את הנטייה ואולי להחזיר אותה את המצב לקדמותו, זה דוגמה מאוד טובה שאותו מהנדס, אחרי שחקר את המבנה ולמד, הוא דווקא התערב על הקרקע, וברגע שהוא התערב בקרקע, הוא עצר את המשך ההידרדרות. זאת אומרת, אפשר לעמוד בצד שנוטה ליפול והכל יהיה בסדר. עובדה שכבר די מתקרבים. אני לא מזמן לקחתי את הסיכון, אני עדיין פה. כן. נכון, אז בעצם הפתרון הוא כמובן לבוא, לנסות להתערב על המבנה, אבל בשפה של המבנה, בטכנולוגיה של המבנה, עם החומרים של המבנה. עובדה, תראו הרבה מבנים, למשל בסוף שנות ה-50, גימנסיה הרצליה, שזו דוגמה... ההתערבות הזו היא מסוכנת? התערבות, איזה התערבות? התערבות בקרקע. בקרקע ובחומרים עצמם, בבנייה. כל התערבות צריכה להיות מלומדת. צריכה להיות התערבות מלומדת, צריך לחקור את החומרים, את האלמנטים, ורק אחר כך אפשר להתערב. אני רוצה לתת לכם דוגמה, למשל בשנות ה-50-60 לא היה את הידע שיש היום. מבנה גימנסיה הרצליה, שלגמרי, היום יש את כלבו שלום במקומו, הוא פורק לגמרי בגלל שלא ידעו. היו איזה מבנה קורקרי שלא ידעו איך לטפל בו, ולכן, בגלל שאז לא הייתה טכנולוגיה, הורידו אותו ובנו את כלבו שלום. היום לא יקרה כזה מצב, כי בעצם זה אחד מהמבנים היסטוריים, מונומנטים, ודי חשיבות מאוד גבוהה לציבור. למדנו. תודה רבה לכם. שילחו אלינו רעיונות לשדרוג הבית, ואולי תוכלו